בוקר טוב, יום ראשון, פרשת שלח, שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען אשר אני נותן לבני ישראל. לכאורה ומיעוטה, שהרי פירש רש"י, וכן כתוב בפרשת דברים, שישראל נתעוררו תחילה, נשלחה אנשים לפנינו, ויטב בעיני משה, ושאל הקדוש ברוך הוא ונתן לו רשות. שלח לך, אם כן, אין צורך לבאר את ארץ כנען אשר אני נותן לבני ישראל, הלוא בזה אנחנו עוסקים, ועוד כמה דקדוקים בפרשה ויבוארו. והנה הרמב"ן כתב, לשלוח מרגלים היא עצה טובה. כמו ששלח יהושע בן נון ומשה עצמו לרגל יעזר, והיינו לדעת דרך שיבואו תחילה, ונוח ללחום משם ולמצוא שם מקום ומזונות לאנשי מלחמה, אבל לא כמברר מקח אם טוב ייקחנו ואם לאו יעזבנו, אלא רק לדעת איך להילחם. ואומר אני, גם זה צריך מרגלים, דווקא עם חרב וחנית ינצחו, אך היא לא צריך מנהג העולם כלל, לא צריכים מרגלים, כלומר כל מה שהם צריך מרגלים, זה רק כאשר אתה הולך ללחם בדרך הטבע. אבל אם אתה לא בדרך הטבע, אתה צריך מרגלים. ומבואר לעד יבקרא, שאם לא היה החטא גורם, לא היו יודעים חרב וחנית. כדכתיב בספר שופטים, אשר לפנים לא ידעו. ומשום כך, מיד כשנסעו מהר השם, על מנת לכנוס מיד לארץ ישראל, לא ביקשו מרגלים, כי הם חשבו שלא יצטרכו חרב ומלחמה. כי בשעת מתן תורה, נעשה חירות ממלאך המוות, וחירות ממות העולם וממלכויות. אך במתאוננים, אחרי ההתאוננות, חזר מלאך המוות לקומו, וכל המומים חזרו למקומה. וחשבו הם שגם חירות מאומות העולם חזר למקומו, והצטרכו מרגלים. ומרגלים הם על שני אופנים, אחד לברר מהיכן לכבוש, כמו שכתב הרמב"ן, ואחד כמסופק ומברר המקח. בניזה האחרון הוא מחשבה רעה מאוד, כאשר היה באמת. אך הראשונה, לדעת איזה מקום ייכנסו לכיבוש הארץ, לא לבד שהוא יצא טובה או ראויה, עוד זאת שמח משה רבנו עליו השלום בזה, שמחה גדולה מגודל האמונה, אחרי שחשבו לכבוש בחרב וחנית, במתי מעט, כלומר הם הסכימו להשתמש בחרב וחנית, למרות שהם כל כך מעט, נגד 31 מלכים, ובהם ענקים וערים צורות, אלא שבוטחים בהשם, וכדאי האמונה, על כן ויטב בעיני הדבר. אך הקדוש ברוך הוא יודע רוע מחשבותם על דרך השני, כמסופק בדברים, כלומר שהשליחות הייתה גם כדי לבדוק, אם בכלל, אם יהיו גיבורים ורים בצורות לא יעלו ולא ילחמו ולא יפתחו בהשם. והנה הקדוש ברוך הוא אינו דלתור חלילה להגיד למשה רבנו רוע מחשבותם. ועוד גם בזה טעו, כי באמת עדיין היה רצונו יתברך שמשה יכבשו בלי חרב וחנית, רק כמו שכבשו את יריחו בשופר. והאמורי באבני אל גביש ולא היו צריכים מרגלים כלל. אך להיות כי חשב משה רבנו שעל ידי זה יתפרסם טוב אמונתם וביטחונם שהם חושבים שבחרב ומלחמה יכבשו. ואפילו אחי מוסרים נפשם. על כן לא גילה להם זה, והניחם בסברתם, שכבשו על ידי מלחמה. והנה שאל את השם יתברך והשיב לו, אני איני מצווה אותך, שהרי אני נותן לבני ישראל על ידי ניסים ולא יצטרכו מלחמה. על כן איני מצווה אותך, אך לדעתך שאתה סובר, שכוונתם הוא עוצם ביטחונם בהשם יתברך, שלח אם תרצה. אומר המדרש, ובא בילקוט, מעיד אני עלי שמיים וארץ שלא היה בדעתו של הקדוש ברוך הוא, להמית 10 נשיאי ישראל, אלא שרצו אחר משה ואהרון עד שנכנסו תחת כנפי השכינה. והכוונה שלכאורה התחמץ לבב אנוש, כי מאיתו התברך שמו, הייתה זאת חס וחלילה לשלוח שליחים ויצא מזה הקלקול. איך קורה שהקדוש ברוך הוא יוצאת כזאת תקלה? והנה בזאת יבחן כי השליח הנשלח מאיתו התברך שמו, לא יבקש מעצמו מעלה לעצמו. אך הגורל צובח כמו ב-70 זקנים. אך הם הנשיאים שנשלחו אגם אמת כי חפץ השם בם, אך לא חפץ השם לעמיתם חלילה, כי מאיתו לא תצא הרעה. אלא שהם לא המתינו עד השם בחרם השם, אלא שרצו אחרי משה ואהרון לאמור, שלחונו כנשיאים אנחנו. בחר בהם משה, עד שנכנסו גם כן תחת כפי השכינה, שגם הוא יתברך שמו בחר בהם, יבחר בהם. מקום מקום, בתחילת משה היה על ידי בני ישראל, במילים אחרות, השורש הזה התחיל מבני ישראל, ועל ידי זה קרה מה שקרה. שלח במילוי זה שין למד ח' מספר תתנב 852, כמו ונושנתם בארץ שהוא רמז לחורבן בית המקדש, אחר ונושנתם, שבעצם הקלקול היה שזה היה על ידי ח' המרגלים. וואו, גימטריה מעניינת. כדי אמרו חז"ל ויבכו העם בלילה ההוא שהיה ליל תשעה באב, אמר הקדוש ברוך הוא אתם בכיתם בחייה של חינם, אני אקבע להם בחייה לדורות. כתיב, והם תוקו לרגליך. תוקו, גימטריה, עגל ומרגלים. שהם גרמו שתוקו
לרגל. טוב, אנחנו נעצור כאן, בעזרת השם נמשיך בחטא המרגלים מחר.